אז התגובה שלהם לא הפתיעה אותנו, היא תגובה של אכלו לי, שתו לי, מאשימים אותי, האופוזיציה התלכדה נגדי. דרך אגב, באופוזיציה הזו נמנים מבקר העירייה, היועצת המשפטית, משרד הפנים שנתן ציון נמוך במדד ההון האנושי. כולם הם חלק מהאופוזיציה של קליש, והתגובה הזו עוברת כחוט השני בכל דוחות מבקר העירייה בארבע השנים האחרונות, גם כשהיא העסיקה יועץ ושילמה לו מיליוני שקלים על מעקבים אחרי חברי מועצה ויריבים פוליטיים אחרים. אז זה לא מפתיע. הדבר שצריך להטריד את תושבי חיפה בהתנהלות הזו שלה, זה שאין תהליך של הפקת לקחים ורצון ללמוד תהליכים, כי כשאתה לא מכיר בבעיה אז אתה גם לא תתקן אותה, ומי שישלם את המחיר, ואמרתי את זה הערב, זה בראש ובראשונה עובדי עירייה שעלולים להידרש להחזיר שכר, ואנחנו מדברים על אנשים עם שכר נמוך הרבה פעמים, והשניים זה תושבי העיר חיפה, בגלל ניהול כושל, חובבני, נהדר מנהיגות, חוסר הבנה של מה זה ניהול כולל של ארגון גדול, ובעיקר היעדר מנהל תקין פעם אחר פעם אחר פעם. יש פה פשוט באמת צמד של אנשים שעבדו על הציבור בעיניים, ואנחנו משלמים את המחיר.